מזל טוב, אני אוהבת אותך מאוד, מאחלת לך בריאות, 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 והרבה אהבה מאיתנו, משפחת ובר. עופר, תומי, מייקי ואני. סבתא, מזל טוב, אוהב אותך. סבתא, היהלום שבכתר. מזל טוב, עד 120, אוהב אותך המון, נשיקות. סבתא, מזל טוב עד 120, שהתגשמו כל משאלות לבית לטובה, מקווה שתהני היום. סבתא יקרה, כמה זיכרונות טובים צברנו ביחד. משלושה כדורי גלידה על קרב, רק בשביל שהמוזיקה תשמע ממש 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 טוב בקונצרט, עד לביסים על הידיים. תודה לך. ביחד עם... היה שם אשבח.